שלום לצופות וצופי ללא צנזורה היקרים והיקרות, זהו הערוץ של העם, מבתוך העם למען העם, והיום חוזר אלינו בפעם המי יודע כמה, האיש והאגדה, הדוקטור אריה אבני, שלום לך. בלי מחיאות כפיים, כן. אז איזה כיף לראות אותך שוב, הבנתי שאתה עדיין לא בארץ, אז זה טוב ליהודים שאתה לא בארץ? זה טוב ליהודים שאני יכול לענות על שאלות שתשאלנה על ידי מיכאל בלום, שהוא שואל בלתי נדלה, מאוד מסוכן לרשויות החוק, הניהול, הבירוקרטיה וכו'. אמן. כן. אני רוצה להראות את החולצה האהובה עליי. מה דעתך? כן. זוכר את הימים ההם? איזה כיף זה היה, יא אללה. זה נראה כאילו זה היה לפני שנים, אבל זה היה לא מזמן. זה היה מזמן, אבל זה נמשך גם היום. משרד הבריאות הוא אותה חלאה שהיה ב-2020 או 2021 או 2022. הוא מרמה את עמו עם ישראל, הוא מרמה את הדרוזים, הצ'רקסים, המוסלמים, הנוצרים. הוא איום ונורא. כל מה שהוא יציע עשו ההפך. אם הוא יאמר לכו תתחסנו לשפעת, אל תאמינו לו. תלדו בבתי חולים, אל תאמינו לו. שיש ריפוי לסכרת, אל תאמינו לו. הוא לא יודע, הוא ונציגיו הרופאים של המחלות הכרוניות לא יודעים כלום. נכון. זה שממשלת ישראל לא מקבלת את ההצעות הנפלאות של אורי מילשטיין, של אליהו יוסיאן, אנחנו נאכל אותם עוד הרבה שנים. איזה הצעות? כי אני לא רואה טלוויזיה, אז אין לי מושג על מה אתה מדבר. עוד פעם? אני לא יודע על מה אתה מדבר, כי אני לא יודע מי זה יוסיאן ומי זה השני ומה הם מציעים. מציעים להתנהג כמו ארצות הברית, רוסיה, פולין, גרמניה, שבהם תוקפים אותנו שנה אחרי שנה, ואנחנו בולים את הצפרדעים, במקום למעוך אותם, את החמאס, את החיזבאללה, את איראן, היום. והיום זאת אומרת, תשרוף לאיראן את כל שדות הנפט עד כמה שאפשר, את כל אתרי הגרעין, כי המטרה שלהם מוצהרת, השמדה. הקם להורגך, אל תחכה, אל תזמזם, אל תצפצף, אבל זה לא שייך לרפואה, ונשאיר את השטח הזה לחברים שסיפרתי לך עליהם. הבנתי. אורי מילשטיין, יוסיאן, האלוף בריק וכו' וכו'. לא מכיר. הקיצר, אז נחזור לענייננו, אז מה לגבי חיסונים? יש איזה משהו חדש בחיסונים? כן, החיסונים שנוצרו לפני 10, 20, 30 שנה, לא נוצרו למען השמדה. הם נוצרו בטעות למען מניעת מחלות, וכיוון שהם מנעו את המחלות, הם הרסו את מערכת החיסון שלנו. ולכן, אם לי הייתה חזרת ואדמת וכל המחלות ילדות, היום הם אינן. היום הם אינן. אז מה זה אומר שהם אינן? שמה שהשם נתן לנו, מחלות ילדות שאפשרו לנו לפתח את החיסון. רואים אותי? כן, כן, רואים. בסדר. כי מישהו פה נכנס בטלפון. לא, פשוט תעיף אותו, כן. המחלות ילדות הן מחלות שמחזקות אותנו, ולכן הסבא והסבתא והסבתא רבא חיו עד גיל מאוד מאוחר. היום מחלקות סרטן של הילדים מלאות בכל בתי חולים בארץ ובעולם בעקבות אותם חיסונים. כל הילדים הנמצאים במחלקות סרטן קיבלו חיסונים בילדותם. אל תתקרבו לאף חיסון. אני אומר שוב, אל תתקרבו לאף חיסון. היום הם בהרבה יותר גרועים, כי פעם שמו שם קצת כספית, קצת אלומיניום. היום יצרני קורונה ממשיכים ליצור חיסונים, כשהמטרה היא אחת, דילול אוכלוסייה.
מוות ומוות וחולי ונכות. כן. אז בוא נדבר, סבבה, אז רגע, בוא נמשיך לדבר על זה רגע. אז אתה יודע, יש הורים שאומרים, אל תתחסנו, אבל חזרת, אדמת, מה עם פוליו? אני שמעתי שוואלה, כי אם אתה חייב להתחסן ולבחור חיסון אחד, תבחר פוליו, ואת השאר אל תתחסן. קודם כל, זו שטות. כל טמבל שאומר את המשפט הזה, פוליו כן, הוא באמת לא חכם. כי הוא גם לא קרא את הספר שלי, ובחרתם בחיים. ושם בעמוד 235, אני כנראה זוכר טוב, מדובר על דוקטור קלנר, שריפא ב-1949, וזה היה מזמן, את כל 60 הילדים שהגיעו לקליניקה שלו, בעזרת ויטמין C. קחו את הספר, תפתחו בעמוד 225 ותתחילו לקרוא עד עמוד 242 אם אני לא טועה. כן. המון דיווחים. אז אתה טוען שאפשר לרפא, אם יש לילד בוודאי. אפשר לרפא אותו בוויטמין C. בוודאי. אוקיי. דוקטור קלנר ריפא 100% של ילדים שהיו כבר חולים במחלת פוליו, מוכחת. כן. אז בוא נחשוב על ההורה. תוך 3, מיכאל תקשיב, כן. תוך 3, 4, 5 ימים הם עזבו את הקליניקה על הרגליים. הבנתי. שלהם. בוא נתקדם מהפוליו. כן. מה אתה אומר? אז אומר, הבנו לגבי הפוליו, בוא נדבר על משהו אחר. אז הבנו, פוליו כולל, עכשיו נחזור לחיסונים האחרים, לא של הפוליו. אני מבין, אני רוצה לדבר על מה הסיפור הרשמי, כן, ומה האמת. אז הסיפור הרשמי, אם אני לא טועה, זה, יש לי ילד, אני לא רוצה, הטבע טעה, כי הטבע גרם לזה יהיה חזרת, והטבע הרי לא יודע מה הוא עושה, ובאו הרופאים החכמים, המציאו חיסון, שבעצם מתקן את העוול שהטבע עשה, וימנע מהבן שלי חזרת, ואתה בא ואומר, לא, האנשים לא יותר חכמים מהטבע. בוא תסביר את זה, למישהו שלא מבין. מיכאל, משה רבנו לא קיבל אף חיסון, ידוע. יהושע בנו לא קיבל אף חיסון, ידוע. מיסטר לואיג'י שמופיע אצלי בספר בעמוד 176 בערך, פלוס מינוס 1, הוא מופיע, הוא מת בגיל 102, כתוב, הוא נולד בשנת 1350 ומת ב-1452 פלוס מינוס. לכן אני אומר, אנחנו לא זקוקים לשום כן, אבל אני מעדיף תשובה אחרת. אני מעדיף תשובה אחרת, אבל. פיל אין לו חיסון. ברור, וצב וכל זה. יפה. הטבע ברא אותנו מושלם. אז בוא נדבר יותר לעניין. אם היה יושב פה עכשיו רופא שבעד חיסונים, ואפילו ממציא חיסונים, ומפתח אותם, אז הייתי שואל אותו, הייתי אומר לו, בוא ננסה רגע לדבר עם דוקטור אבני, אז אני אשאל אותך בתור, לא אתה אבני, השני, ממה עשוי החיסון? בוא תסביר לי ממה הוא עשוי וממה הוא מגן. אז הוא היה אומר, החיסון יש בו את זה, וזה גורם לזה, וזה ידוע, ובדקנו, והמחקרים הראו, והעם טועה, והוא נותן לכם אינפורמציה שגויה, והוא יסביר למה כן. הוא לא יגיד, אתה בא ואומר לי, הפיל לא לוקח, בוא תדבר יותר לעניין, עזוב אותך מפילים עכשיו ומצבים. אני אתן לך את העניין. כל חיסון דופק את הילד. כל חיסון. וזה התחיל ב-1797, כשממציא החיסון הבבאות שחורות התחיל לתת את הסריטה, לא זריקה, סריטה על הזרוע עם מוגלה של פרות. זה היה חיסון. ב-1880 ומשהו או 90 ומשהו היו הפגנות נוראיות בארצות הברית, באנגליה, בברמינגהם, שאמרו אנחנו לא מוכנים להקריב את הילדים שלנו או את ההורים שלנו על מזבח החיסון המחורבן שגרם למותם של עשרות אלפים. תשמע, אתה יכול לרכוש את הפרק שלי ב-11 שקל, פרק, בטלפון אליי, בפייבוקס, 11 שקל, שמסביר
את החיסונים כולם משנת 1790 ומשהו. כן, אבל אתה עדיין לא עונה לעניין. אתה אומר שלפני 300 שנה עשו הפגנות בברמינגהאם על מנת הקרבת הילדים. לא הבנתי גם עם אותו אחד שעשה את הסריטה, האם זה באמת היה חיסון טוב, ומאז שינו את זה, ואז זה נהיה... כלום ממה שאתה אומר לא מובן. אני רוצה לספר לכם על מתקשרת, שלדעתי היא אחת המתקשרות הטובות בארץ. אני אישית עברתי אצלה עשרות תקשורים בשנים האחרונות, תקשורים מדויקים, אמינים ומקצועיים ביותר. לשמחתי, יש לי סידור מיוחד עם דור המתקשרת, שכל מי שיפנה אליה ויאמר לה שהוא הופנה על ידי ללא צנזורה, יקבל הנחה של 5%. אם כן, זהו האתר של דור המתקשרת. כפי שאתם רואים, היא מתקשרת עם ההדרכה הגבוהה שלכם. לכל אחד מאיתנו יש הדרכה גבוהה, והתקשור יכול להיות בכל נושא אישי, פיזי, נפשי, בריאותי, יחסים, קריירה ועוד. בהמשך האתר אפשר לראות את דור בעצמה מסבירה במשך 1.5 דקות על מה מדובר. כאן אנחנו רואים לקוחות שמספרים על החוויה שלהם מהתקשורים שהם עברו אצל דור. יש פה עוד הרבה אינפורמציה מאוד מעניינת בהמשך האתר, אבל אני רוצה להפנות את תשומת לבכן למסלול המשולב עבור נשים בלבד. זה מסלול מיוחד ביותר, שאני לא מודע לאף אחד אחר שמציע את זה. מדובר בשילוב בין תקשור לבין טיפול רפלקסולוגי, וגם תטא הילינג, רייקי, דמיון מודרך וקואוצ'ינג. הטיפול הזה הוא עבור כל אישה שסובלת מכל מחלה, או בעיה פיזית או נפשית. כל פרטי ההיקשרות של דור המתקשרת יופיעו מתחת לרעיון הזה, אז כל מה שנותר לכם לעשות, זה ליצור את הקשר, ולומר לה שמיכאל בלום ללא צנזורה, שלח אתכם. אז מה לעשות? אני לא מתכונן לשבת בפגישות שלך ולהקריא לך פרק שהוא בערך 10 או 15 עמודים. אפילו ראש ה-FDA כתב שהחיסון הטוב ביותר הוא החיסון שלא ניתן. אוקיי. אז לא לתת חיסונים, לא השתנה כלום, הכל אותו דבר, מ-1700 ומשהו עד היום. רק נזקים. אז מה חדש בעצם? כלום. מה? אז מה חדש? לא חדש כלום. אני אומר, אין שום חדש בנושא הזה. לאחרונה, החיסונים האחרונים, פחות טובים, יותר טובים, יותר גרועים. תסתכל, בחיסון של הקורונה, שאסור לנו לשכוח, הרגו משהו בסביבות 10 מיליונים של אנשים שמתו, ועוד 100 מיליונים שיש להם בעיות, קצת נוירולוגיות, קצת מחלות קרדיאליות, תסחיפים בריאות, תסחיפים ברגליים, לא מדווחים לנו. משרדי הבריאות כולם עובדים כולם יחד, כמו ערוצי טלוויזיה. כן. אוקיי. אז אני אומר שאני גיליתי, אם אולי נמשיך לגבי איך שהם עובדים, אז זה לא רק הזריקות לקורונה, זה גם, נראה לי, מתו הרבה יותר אנשים מהדיסאינפורמציה של משרדי הבריאות, נגיד לגבי סוכר ולגבי קולסטרול. בוא ניקח את הקולסטרול. שמעת על הקולסטרול הטוב ועל הקולסטרול הרע? אני אספר לך סיפור. היה לי סוכר, עשיתי מה שעשיתי, הורדתי פחמימות, עשיתי דיאטה שהיא כמעט קטוגנית, לא דיאטה, שיניתי את התזונה לדיאטה דלת פחמימות, ועם יותר שומנים בריאים, מה שנקרא, שזה שומן רווי מקוקוס ו-MCT וכן הלאה, וירד הסוכר, מעולה. אז אני בא לרופא, אז הרופא אומר, תראה, יש לך בעיה, יש לך LDL גבוה, אתה צריך לתת לך כדורים, לתת לך סטטינים. ואני אומר, רגע, אני הולך ליוטיוב, מסתכל, רופאים אומרים, אל תתקרב לסטטינים. אם הרופא שלך אמר לך שיש לך LDL גבוה, זה שקר, זה שטויות, זה הכל הונאה אחת גדולה, כל הסיפורים ה-LDL. שמעת על ההונאת ה-LDL או שאתה עוד לא מעודכן? התשובה היא כן, תדע לך. כל מה שנותן לך רופא, כל מה שהוא מציע לך, אל תיקח. כי חולה סכרת כמוך, היה מקבל כדורים, ולוקח אותם, ואחרי זה מוסיפים עוד כדורים, כי זה לא היה מתגבר על הבעיה, כי הבעיה היא בכלל, כמו שאמרת,
עודף סוכרים בדם, שבא מאכילה, מפחמימות, או מדברים אחרים. ואז אתה מגיע כעבור 10-20 שנה לכירורג שמוריד לך רגל, או לרופא עיניים שמוצא דימום בתוך הרשתית, מוצא אותה ומזריק לך כל מיני תרופות, שבסופו של דבר תהיה עיוור. הוא יש לו עבודה, זאת המטרה. המטרה שלך והמטרה שלי ומטרה של מעט מאוד רופאים נגד סכרת, שיודעים לרפא את המחלה. כל הרופאים שיושבים בכל בתי חולים שווים בנושא הזה, ובנושאים של כל המחלות הכרוניות שווים, במילה יפה, שווים לתחת. כן, אז זה מדהים, כי זה פשוט ככה. אני פשוט בא לקרדיולוג. אבל אנחנו התחלנו את 1000 הנוסף. נגמר. בעוד שנה או 5 או 10. אף אמא או אבא לא ייקחו את הילדים לחיסונים, לטיפת חלב. טיפת חלב חייבת להיעלם. דבר שני, כל התרופות שניתנות לא יינתנו, לא ייקחו אותם. רופאי כל המחלות הכרוניות, כל האנשים המאושפזים בבתי חולים שהולכים למרפאות, יבינו סוף סוף שהרופא המטפל במחלות כרוניות הוא האויב שלנו. משרד הבריאות עם כל הרופאים, דוקטור לב, דוקטור גרוטו, כל הליצנים שיושבים שם, הם האויבים של הבריאות. כן. אני אומר, בן אדם לא כמונו, כמוני, שיודע לבדוק ולא מאמין למה שהרופא אומר. אני אומר לך, אני בא לקרדיולוג, הוא התחיל להלחיץ, אני לא נלחץ, אני באתי לצחוק עליו, לצחוק לו בפרצוף, אבל אני רואה איך הרבה אנשים יכולים להילחץ. הרופא אומר, תשמע, יש לך בעיה, תראה, בדיקות דם. עכשיו לקחת כדורים, כי יהיה לך התקף לב, יהיה לך מפרצת. אנשים נלחצים, מתחילים לקחת, וזה מה שהורג אותם, זה פשוט לא יאומן. מיכאל, ברגע שאנחנו נבין שהרופא הוא סרסור של תרופות, כימותרפיה, חיסונים, כל המשחות, הכל, הוא נגדנו. לא ייתכן שהשם שאני מאמין בו לא במרכיב החרדי, אלא במרכיב האמוני. אני יודע שאני לא זקוק לחיסון. אני לא זקוק בגיל עוד מעט 77, לא זקוק לסטרואידים, לא זקוק לסטטינים, לא זקוק, דרך אגב על LDL, מצאו במחקרים אחד אחרי שני, שככל ש-LDL יותר נמוך, מצבך יותר גרוע. אז אני יודע מה אתה מדבר, הם מראים שככל אם ה-LDL שלך נגיד היה 170, 180, בין 150, שזה כאילו המקסימום שהרפואה אומרת, נגיד בין 150 ל-200, אז סטטיסטית אתה תחיה יותר מאחד שיש לו LDL נמוך. נכון. מטורף. זה הפוך, הכל הפוך. ואתה הולך לאינטרנט, אתה בודק מה הרופא אמר, אתה רואה הוכחות שהוא שיקר לך, אבל אף אחד לא עושה את זה. הוא לא שיקר. הוא לא שיקר, הוא חושב שהוא צודק. הוא לא שיקר, הוא מסומם. כן. הוא מסומם על ידי מאמרים שנכתבים על ידי רופאים שמקבלים כסף בשביל לכתוב את מה שהרופא יאמין כאמת. והרופא הוא אומלל, הוא בתוך קופסה, הוא כלוא בתוך דברים שהם לא נכונים. תסתכל, כשאני התחלתי ללמוד רפואה ב-1969-70, היו בהדסה אמפולות מקסימות מזכוכית יפה יפה, שקופה שקופה, כמויות גדולות של ויטמין C. היום בשום בית חולים אין ויטמין C בזריקות, וזאת האנטיביוטיקה הכי טובה. ועל הפרק הזה את הפרק הזה תמצאו בעמוד 225 ב"ובחרתם בחיים", כן. ספר שכתבתי לעם ישראל, לדוברי כל שפה. היום הוא נמצא גם באנגלית, באמזון, הוא נמצא גם בערבית, אצלי ואצל חברים שלי שמנסים לשווק אותו, בערבית. כן,
הוא הגיוני, ערבית זה שפה שנייה בישראל. אז תגיד נכון. רגע, אז מה ההבדל בינך, והרי היום רואים שהרופאים מתחלקים לשניים, יש את הרופאים הקונבנציונליים שעושים מה שאתה אומר, ויש את אלה באינטרנט, ביוטיוב, שבאים כמוך להגיד את האמת, ולהסביר לאנשים את האמת, ויש כאלה, אז איך רופא עובר תהליך, בתור אחד שעברת תהליך מרפואה קונבנציונלית, עברת לרפואה האמיתית והנכונה, איך זה קורה לרופא לעבור, ולמה כל כך הרבה רופאים לא מצליחים לעבור את זה? אני אגיד לך מה, זה עניין של גאווה, של יוהרה וטמטום גנטי. אוקיי. כי כשאתה רואה ילד עם מחלה של אסתמה, אתה משנה את התזונה שלו, מתוך ידיעה שלאף יצור חי בעולם אין אסתמה, אין אפילפסיה, אין כלום, אין סכרת, אין יתר לחץ דם, אין. אתה שואל את עצמך, וואלה, מה קורה פה? אלוהים עשה אותי בצלמו, זה עוד יותר מאשר חיה אחרת, שלא, אף פעם הוא לא כתב בצלמי, רק לנו נתן את הזכות הזאת. מה קרה לנו? שיש לנו הדסה, הר הצופים, עין כרם, בלינסון, תל השומר, למה יש לנו כל כך הרבה חולים? דרך אגב, אתה יודע איך קוראים לרופא של החיות בסיפורי ילדים? איך קוראים לו? דוליטל? אבל מה זה דוליטל? מי שכתב את הספר... דוליטל, תעשה מעט. בדיוק. גדול. לא, מי שכתב את הספר בחר את השם של הרופא. כן, כן. וזה היה רמז שמן, כי הוא לא רצה להסתבך עם משרד הבריאות בארץ שבה הוא כותב. כן, איזה דבר. אני לא מפחד משרד הבריאות, כי אני חושב שהם אוסף של פושעים, שברגע שאנשים, ש100,000, 200,000 יקראו את הספר שלי, הם יבינו, יקומו, בלי D9, בלי כל ה-D8, D7, ויחסלו את הרפואה הקיימת. כאשר הרופאים הקונבנציונליים, לא כירורגים, לא רופאי אף גרון, לא פלסטיקאים או חזי הסכין, הרופאים האחרים עם החותמת והסטטוסקופ, הם חייבים להיות כמו חייט, סנדלר, שען. אין כמעט כאלה בארץ. הם חייבים להיעלם. הם כן. עושים את החולים לחולי עד. כן, כן. לתמיד. אז בוא נדבר על זה לדוגמה, אני אגיד לך מה עובר עליי. אז אני בתור בן אדם בן 50, אני רואה את התהליך, אני בא לרופא, אז שאתה יודע שאתה בן 20, אתה לא עושה בדיקות דם, ברגע שאתה מתחיל לעשות בדיקות דם, בגיל 35, 40, זה גם מוקדם, הרבה אנשים לא עושים את זה בשלב המוקדם הזה מאוד כמוני, אבל גם אם אתה מחליט שאתה עושה בדיקות דם מגיל 40 ומעלה פעם בשנה, אז ביד איך שיבוא הבדיקות תגידו לך, אדוני, הרי כי הם קבעו את סף הסוכר נמוך יותר ממה שבאמת, הם קבעו את סף ה-LDL וה-HDL נמוך יותר ממה שבאמת אמור להיות, אז כל אחד חולה, אתה מגיע לך קודם, אדוני, מתחיל להיות לך סוכר פה, תראה, עולה לך A1C, קח כדורים. אם אתה אומר, טוב, אני אלך וילמד באינטרנט מה לעשות, אתה לומד מה לעשות, משנה את התזונה, יורד לך הסוכר, ואז עולה לך הכולסטרול. אומרך, אדוני, עלה לך הכולסטרול, הוא גבוה, צריך לקחת סטטינים. אתה נגיד, לא תיקח סטטינים, תרפא את זה איכשהו, יבוא יגיד לך, עכשיו יש לך משהו אחר. הם כאילו בכוח רוצים לשכנע אותך שאתה חולה. בכוח, במרמה. תשמע, כשהתחלתי ללמוד רפואה, כמו שאמרתי לך, בשנות ה-69, כן. 70 ואילך, הכולסטרול הנורמלי היה 280. וואו, שזה הכלל, הכולסטרול, עוד פעם, צריך להסביר אותו. כן. והיום כמה זה? היה נורמלי, היום כמה זה? היו 5% בערך של אנשים שיש להם 350, 400, 500. הנקודה המעניינת שהם לא מתו יותר מאלה שהיה להם לפי הדרגה של 280. ערך של 350 ומעלה היה בגלל גנטיקה מסוימת אצלם. כן. זה לא העלה את המחלות של לחץ דם, מחלות לב וכו' וכו'. הם חיו, ברגע שנכנסו רופאים, הם התחילו להפחיד אותם. אבל ב-1980 מצאו את
חומר המיוחד, סטטין ראשון, אחרי זה שני, אחרי זה 100 סוגים, שדפקו, חסמו את חלק מהאנזימים שממונים על יצירת כולסטרול לא תאמין, מסוכר, גלוקוז. וכתוצאה מהחסימה הזאת, הכולסטרול בדם ירד. אז באו לרופאים ואמרו להם, כשיש לכם חולים עם כולסטרול גבוה, תיתנו להם סטטינים. אבל כל החולים היו עד 280 בריאים, אז הם, היצרנים שרצו להרוויח על חשבון בריאותם של החולים, הלא חולים, הם דרשו לרדת ל-260, 240, 220, 200, עכשיו אפילו מדברים על 180. הם הציעו להוסיף את הסטטינים למי שתייה, כך שאם הייתה לי יציאה, מה שנקרא בשפה של החרדים גדולים, הייתי צריך לשטוף את המים בשירותים עם סטטינים. תבין, זה היה מלחמה שאנחנו לא קולטים אותה. כן. וכל דבר, אותו דבר בסכרת, אותו דבר בפסוריאזיס. רגע, בוא נדבר אחד. אני רוצה לשמוע את הידע של הרופא שלך, הטכני. אז אני אשאל אותך שאלה יותר ספציפית. אתה אומר שזה היה 280 כל הכולסטרול, והיום כמה זה לפי מה שאתה יודע? 200. 200, יפה. עכשיו בוא ניכנס, עכשיו אנחנו יודעים שהכולסטרול הוא מחולק ל-LDL ו-HDL. בוא תספר מה ההבדל. לא. וטריגליצרידים. הוא מסובך עוד יותר. אוקיי. LDL, HDL, VLDL ואפילו יותר. אבל זה לא משנה. ה-HDL מעביר מהתאים לכבד את הכולסטרול שנפגע. הוא קצת שריטה, הוא קצת מעוך, הוא הולך לכבד לצורך שיפור, מקצה שיפורים. ואז הוא נכנס ל-VLDL, אחרי זה ל-LDL, הכולסטרול הרע, שהוא בכלל לא רע. איך אפשר לקרוא לדבר כזה רע? איך אפשר לקרוא לזה כולסטרול הרע? זה רק פסיכופטים. מה זה קורה? האצבע הרעה. זאת האצבע הרעה וזאת האצבע הטובה. זה שטויות. תקשיב, כמו שיש דמוקרטים ויש רפובליקנים, כמו שיש ימין ויש שמאל, הם מנסים לפצל כדי להגיד שיש את איראן. העם האיראני הפרסי הוא עם נפלא. כן. ההנהגה היא הבעיה. בוא נחזור לכולסטרול, אני מצטער. אז בוא נדבר על ה-LDL. אז אני הבנתי שה-LDL, הכולסטרול הרע במרכאות, הוא מורכב משני דברים לפחות, כן? בוא נקרא לזה A ו-B. אז יש כולסטרול רע A, שהמולקולות שלו הן כל כך גדולות, הוא כזה פלאפי כזה, שהוא בכלל לא יכול לעשות את הנזק שטוענים שהוא עושה לעורקים, כי הוא בכלל לא יכול להיכנס למקומות שהוא אמור להיכנס בשביל לסתום ולעשות את הנזק. ויש עוד חלק של הכולסטרול הרע, שהוא באמת הכולסטרול הרע, שהוא כן יכול לעשות את הנזק. אז אתה צריך לבדוק את ה-LDL, לראות את שני החלקים שאמרתי, ורק אם החלק הרע באמת הוא מעל למה שהוא צריך להיות, אז אפשר לנקוט צעדים, אבל ברוב המקרים הוא לא יהיה. הכל יהיה בסדר, וכל הכולסטרול הרע זה שקר אחד גדול. אתה משנה את התזונה, ואתה פותר את הבעיה. תסתכל, מיכאל. אבל האם יש בעיה? אם מישהו יש לו כולסטרול 230, שמתוך זה ה-LDL שלו נגיד זה 160. יש לו 160 LDL, ולא יודע מה, ב-80 HDL. אז מה אתה אומר לו לעשות? אז זה בעיה? הבעיה של הרופאים שהם לא קולטים, שמי שברא אותנו עשה עבודה מושלמת. אני יוצר את ה-LDL, אני יוצר, הגוף שלי חכם, הוא בצלמו. אני אידיוט כי שכנעו אותי שזה וזה וזה. הרופאים הקונבנציונליים הם סופר מטומטמים, לא באשמתם, באשמת בית הספר לרפואה, שמנסה להכניס לנו שטויות בראש, במקום לדעת שסבתא של כולנו והסבתא של הסבתא עשויות היו לחיות בהרבה יותר מאשר היום. הילדים שלי, או בעצם הנכדים שלי, הסיכוי שלהם להגיע לגיל שלי או של אבא שלי שנפטר בגיל 92, הם בהרבה יותר נמוכים, כי הם קיבלו חיסונים, קיבלו מחלות, קיבלו אנטיביוטיקה.
כאשר יש לך את הוויטמין C לפה, לווריד, תשתמש בו לפני אנטיביוטיקה, אבל מאנטיביוטיקה אפשר לעשות כסף, כן. ויטמין C אי אפשר לעשות כסף. אז מה זה רמת LDL שהיא לדעתך כבר לא טובה? הגוף שלך מייצר את ה-LDL לפי הצרכים שלו, והוא חכם ממני ומכל הרופאים וממך. אז זה מזכיר לי את החום. תן לגוף לנהל את העסקים שלו. אתה יכול להשפיע על הייצור על ידי שינוי תזונה, להעיף את כל מוצרי חלב, להעיף את הגלוטן, להעיף את כל הדגים משולחן, לא לגעת בהם. דגים? אם כולם היו יודעים דגים? אבל מה עם אומגה 3? מה אתה אומר? מה עם אומגה 3 אם אני אעיף את הדגים? רגע, אני רק התחלתי, כן. עוד לא הגעתי לויטמין D. נו? עוד לא הגעתי לאומגה 3. לאומגה 3, מה שנקרא שמן דגים או חומצה לינולנית או EPA ו-DHA. אבל זה כל מה שמשנה את החיים. תסתכל, אני חוזר עוד פעם לפיל, זו דוגמה גדולה. כן. ואל תפריע לי. פיל אוכל 1,000,000 שנה, עשב. הוא אוכל כל יום בין 140 ל-300 קילוגרם עשב. ובעשב המחורבן הזה, הירוק, הנמוך, הגבוה, יש את כל מה שבונה את הפיל, את הזנב, את האוזניים, את השיניים, את החטים, את הכל, את מערכת העיכול, את הכבד, רק משם, רק שתבין מהי גדולת השם. ובא לך רופא שהוא בעיניי אידיוט, אבל יכול להיות שהוא ישתחרר, כנראה שזה דומיננטי אצלו, והוא יהיר ובטוח, והוא לא יודע שרימו אותו. כן, הבנו. אז חזרה לגבי LDL. אז מה זה LDL גבוה? אין דבר כזה אתה אומר. מי שמייצר אותו הוא הגוף, והוא מייצר בהתאם לחוכמתו האלוהית. הוא יודע, תעזוב אותו, תן לו להיות כמו שהוא. מה שאתה יכול לשנות אם מפריע לך, ויכול להיות שהוא אוכל דברים שאסור לו, והוא למעשה נמצא במצב של רעב לדברים אחרים. לא נתת לו אומגה 3, ויטמין D חסר לכל האנשים בישראל. הם צריכים להיות מקסימום. אישה צריכה לקחת, אם היא שוקלת 50 קילו, 200 יחידות בינדומיות של ויטמין D, 200 לכל קילו. זאת אומרת שאישה יפה או לא יפה, צריכה לקחת 10,000 יחידות. תגיד את זה לרופא, הוא יקבל התקף לב. ואם הוא יקבל את ההתקף לב, יכול להיות שניפטר גם ממנו. הם מטומטמים, הם מבינים, הם לא מבינים. ברור. אז לגבי ה-LDL אמרת, אוקיי, זה מזכיר לי את החום, חום גוף, אתה יודע, שעולה החום, אז אומרים, תיקח אקמול, מהר להוריד את החום, ואז האחרים יגידו, למה? תן לגוף להיות, או הגוף מייצר את החום, כי יש סיבה לזה, כל עוד זה לא עברת 43, אל תיגע בזה, אותו דבר עם ה-LDL, מה אתה מתערב לגוף? יש LDL, כי הוא צריך להיות, כי אתה רוצה להסתכל לעומק, למה יש לך LDL גבוה? אולי אתה אוכל יותר מדי פחמימות, שבכלל גורמות לעלייה שלה, תנגודת לאינסולין, שגורמת לבעיות, שגורמת לגוף לייצר יותר LDL, אז אתה רוצה לפתור את זה, אז תאכל אחרת, ואז הגוף לא ייצר כדי לתקן בעוולות שאתה עושה לו במקום אחר, נכון? מיכאל, תסתכל, הגוף שלנו, וגם של כל חיה, שלא נוצרה בצלמו, הוא חכם, הוא מעלה לך את הסוכר, כשאתה עושה לו רע, ואז הגוף מעלה את הסוכר, כדי שהרופא יגיד יש לך סכרת, ואז אתה תלך לאינטרנט, או לספרים שלי, או לפרק שאני כותב על סכרת, ואתה תטפל בעצמך. תפקידו של הרופא הוא אחד. הוא יאבחן לך את הסכרת, את הפסוריאזיס, את האפילפסיה, את הטרשת נפוצה, ואתה לך הביתה, כנס למציל העולמי שלנו,
שנקרא גוגל או אינטרנט או לא חשוב איך, יוטיוב. ותחפש את הפתרון. הרופא הוא האויב של הבריאות של הילד, של האמא בהיריון. תסתכל, האידיוט הזה שנקרא גינקולוג, אומר לאישה בהיריון, תעשי המסת סוכר. אז אם היא לא יודעת, היא עושה המסת סוכר. היא מעלה, היא שותה 50 או 75 גרם, ולעובר שלה יש עלייה נוראית של סוכר בדם שלו, וזה פוגע במערכת האינסולין המצ'וקמקת הקטנטונת המתפתחת. ולכן אם הוא אומר לאישה, תעשי המסת סוכר, שהיא תגיד לו, אדוני, המסת סוכר תעשה אתה כל יום. אני רוצה לדעת כמה אינסולין יש בדם שלי. ואני גם רוצה לדעת כמה ויטמין D יש בדם שלי. ואני רוצה לדעת כמה ברזל יש בדם שלי והמוגלובין. וזה הכל. אל תעמיס על הגוף שלי שום כלום. הגוף שלי חכם, ואם יש לה ביצים וביציות, היא תגיד לו אתה אידיוט. כן, לגמרי מסכים. אז אתה יודע, תתאר לך איזה שינוי לטובה ענק יהיה, אם רק יעשו את הדבר הבא. אם מהיום הרופאים אומרים, אנחנו עושים בדיקות דם, וברגע שבאים אלינו, במקום להגיד כך סטטינים, כך זה, אנחנו אומרים לבן אדם, תשמע, יש לך עכשיו חודש, אני לא אומר לך מה אני מציע לך כרופא, אני מציע לך, לך במשך חודש, תקרא באינטרנט, תכתוב ביוטיוב, איך מטפלים בדבר כזה בצורה טבעית, ותלמד, ותעשה מה שאומרים. רק אם יגידו את זה, 90% מהעולם יהיה בריא, כאילו. מיכאל, אתה צודק. המטרה שלי שאנשים יתחילו לקרוא את הספרים שלי, לקרוא באינטרנט, לראות ביוטיוב, זה יהיה נפלא, כי יושבים אנשים משוגעים כמוני, ואומרים בשפה יותר עדינה משלי, כי רובם פנימאים, או חוקרים. אני כירורג, וכירורג זה אדם יותר עצבני, אין מה לעשות. כשאני רואה שהם הורגים 80 ילדים בישראל, ואלפים בארצות הברית ממות הריסה, והפתרון הזה ישנו מ-1970, ויטמין C, אחרי כל חיסון. אם את לא עושה חיסון, את לא צריכה לתת שום דבר, כי הילד לא ימות. את רוצה שהוא יחיה עוד יותר טוב, תתני לו קצת מיץ תפוחים, מיץ תפוזים, מיץ כל הדרים שהילד ייקח, ואת מחוסנת. כל הילדים שמתו, הוכח מדעית, הכי מדעית, אבל הרופאים לא יודעים את זה. הוכח מדעית שהוא נובע רק מחסר ויטמין C. כל הילדים שקיבלו את המחלת פוליו, ואם במשפחה היו 8 ילדים או 4 ילדים, רק 1 או 2 קיבלו את הפוליו, וכל חוטפי פוליו היו עם ויטמין C נמוך. כן. ולמה אין שיתוק הורים? למה? יש שיתוק ילדים, אז למה אין שיתוק הורים? למה? כי הפוליו, תן לגמור, כי הפוליו הוא מחלה מאוד מאוד מדבקת, מאוד מאוד קל למעוך אותה. מערכת החיסון עם ויטמין C בכמות של כלום פלוס של ההורים ושל עוד 8 ילדים מתוך 10 או מתוך 9 לא יקבלו את המחלה הזאת, הם בכלל לא ידעו שהייתה להם מחלה הזאת. היה להם קצת כאב גרון, ואז יגידו שהיה קצת כאב גרון, קצת חולשה, קצת זה, כלום. אני זוכר את התקופה הזאת, כי אני נולדתי שנה לפני המגפה הגדולה, וקיבלנו מיץ תפוחים, ובזה גמרנו את העניין, ולא הייתה לי במגפה הענקית שכללה את כל העולם. ויטמין C הוא הפתרון. דוקטור קלנר הוכיח את זה. אוקיי, ויטמין C נהדר. אתה עומד מול משרד בריאות שהוא צבר של מטומטמים. אתה עומד מול רופאים שהם חמודים, הם נחמדים, הם רוצים את טובתכם, אבל הם לא קולטים
שסיממו אותם, הם מסוממי לימודים לא נכונים. מאופנתים. כשכירורג מטפל בחולה הוא עושה את הדבר הנכון. כשאישה רוצה אף יפה, היא הולכת לפלסטיקאי, זה רצונה, והוא עושה את רצונה ולרוב הוא מצליח, וזה נהדר. כששוברים רגל הולכים לאורתופד, הוא שם לנו גבס, נהדר, אבל מי שמרפא אותנו זה אנחנו. יש לנו תוכנה שיש לכל חיה, אפילו אם קורטים לזנב הוא יכול לצמוח, יש לנו תוכנה שמרפאה לנו הכל. תנו לטבע לעבוד. אוקיי, אז מה לגבי תזונה? אמרת להעיף את החלב, להעיף את הגלוטן, לא לאכול דגים, בכלל שום דגים משום סוג בשום מקום? היום אתה יכול להכין אוכל נהדר מדג שדגת לפני 100 שנה. אז הימים היו נקיים, הנחלים היו נקיים. אתה רוצה לספר לך את הסיפור של הקישון? לא. פעם הימים, האגמים והנחלים היו נקיים. היום מגדלים את הדגים ברשתות. אומרים שבסלמון יש אומגה 3. שטות, דג לא עושה אומגה 3. עצות עושות אומגה 3. ואם שמים את הדגים ברשת ונותנים להם כופתאות של תירס וסויה מהונדסים, אתם באמת מאמינים שבסלמון הזה, תוצרת נורווגיה, יש מיליגרם אחד של אומגה 3? מה עם אבל הסלמון שנתפס בים או בנהרות של קנדה? עוד פעם לא הבנתי מה. יש אבל סלמון נהרות? לא כזה שמגודל, כזה שהוא ווילד, שהוא פראי, שתפסו אותו בטבע. הווילד עולה 180 שקל. בסדר, אז עדיין. יש לך 180? לי יש, אין לי ילדים, אני לא נשוי, אז יש לי. במקום להוציא את זה על טיפת חלב וחיסונים לילדים, אני יכול לאפשר לעצמי את זה. לא תמצא בישראל דג כזה, כי אנחנו אוכלוסייה קטנה. מוכרים את זה בקנדה, מוכרים את זה בארצות הברית ובארצות אנשים עשירים מאוד שיכולים להביא 100 קילו למקרר מתי שהם רוצים במטוס פרטי. ומה עם דגים שנתפסים בים התיכון? כאלה שפשוט תפסו אותם ברשת בים התיכון, לא גידלו אותם. בורי, מה עם בורי? שתפסתי אני עם חכה בים. ים התיכון הוא מזוהם. אז אתה אומר כל דג בים התיכון לא שווה לאכול. לא לגעת בו. תשמע, אתה צריך לאכול דג שהיה בים נקי. בים הבלטי רבע מכלל הדגים יש להם גידולים. אבל מורידים לסלמון את הראש. אם תראה את השיניים המקולקלות של הדגים, אתה תיבהל. אז רגע, מה לעשות? האם יש מבחינת תזונתית לדגים איזשהו יתרון שאנחנו מפספסים אותו על ידי זה שאנחנו לא אוכלים דגים, ואתה תגיד, כן, תאכל אז את זה במקום, ותוכל לקבל את זה משם. תקשיב. שמן דגים? כתוב לנו בפסוק 29, בספר הראשון שנקרא בראשית, פרק ראשון, בפסוק 29, כתוב השם או מי שרשם, ברור שזה אנחנו, הוא לא מתעסק בכתיבה, אין לו מקלדת אפילו, הוא רשם שם בדיוק מה שאנחנו צריכים לאכול. אבל כיוון שהייתה לו בעיה עם קין והבל היה רועה צאן, ואז הוא העלה לעולה את הכבש, קרוב לוודאי, והריח של הכבש עלה לשמיים, ואלוהים אהב את הריח של הכבש. זאת אומרת שכל הצמחונות טבעונות של פסוק 29 פלוס הבשר הפכו לאוכל שמתאים לבן אדם. כמובן שהבשר הכי טוב הוא הבשר החי, כי אריה אוכל בשר חי, ושועל, והוא לא אוכל ענבים, אבל הוא אוכל בשר חי, ואפילו כלב אוכל חי, צריך לאכול בטבע חי. כך שאנחנו לוקחים את הבשר ושמים אותו ב-230 או 180 מעלות, זה מסרטט. לכן הבשר הכי טוב בשבילנו, מה אתה עוד מסתכל עליי בצורה כזאת? וואו. זאת אומרת שהבשר הכי טוב בשבילנו, אם אנחנו לא נאכל את הבשר
הקפוא שהביאו לנו מהשוחט, האופציה היחידה היא לבשל אותו כמו חמין, ב100 מעלות. אז זה ייקח עוד שעתיים, עוד 3, עוד כמה שיהיה. הבשר הזה הוא הכי בריא בשבילנו. בישול הכי איטי. בריא, טלה. בישול איטי. בישול איטי. כל טלה הלילה. הוא כבש. לא פרה, לא תרנגולת, אלא תרנגולת אורגנית. לא הודו ולא כלום. רק בטמפרטורה הזו עד 100 מעלות בתוך חמין. עם קצת ירקות, קצת או הרבה ירקות. up to you. כבש אתה אומר. טלה הכי טוב, כי לא נגע בו יד אדם. לא נגעה בו. פרה קיבלה אנטיביוטיקה והורמונים וכל מיני כאלה, והיא מזוהמת והרגליים שלה בתוכה. די, תעזבו את הפרה, תעזבו את החלב. אם אתם, אם כל העם, אם כל יושבי הארץ יפסיקו לאכול מוצרי חלב, כולם, בתי חולים ייסגרו. אוקיי. זאת נקמתה של הפרה. אז לא דגים ולא בשר, כאילו רק את הבשר לא, שאתה לא, מדבר. לא, לא, בשר, כן. אמרתי של מי? טלה. שיד אדם נגע בו כמה שפחות. לא הורמונים, לא אנטיביוטיקות, לא נגד פטריות, לא חיסונים, לא כלום. אוקיי. תגדלו בבית. אז כן בשר, ואמרנו לא, אז אמרנו לא דגים, כן בשר, כמו שאמרת, בישול איטי. מה עוד? פירות, ירקות, ללא הגבלה? פירות גם? בוא אני אגיד לך מה. הייתי אומר ככה, ירקות ללא כל הגבלה, אם הם יתפסו 50-80% מהאוכל, מצוין. תוסיפו לו 10-20-30% בשר ועדשים, כל המשפחת הקטניות, הכל. זהו. ויטמין C כשאתה חולה, ולא לראות את הרופא פעם שנייה. פעם ראשונה להבחנה, וזהו. יש לכם הבחנה, חפשו בספרים שלי, חפשו בהוצאת פוקוס בישראל, ספר שמתאים לבעיה שלכם, וזהו. רופא הוא קוץ בתחת. שוב פעם, לא כירורג, לא נוירוכירורג, לא פלסטיקאי, לא אורתופד, לא גינקולוג. ואל תלכו ללדת בבית חולים. שם נשים מתות, או נהיות חולות, או הופכות להיות נכות, חבל. תלדו בבית. סיכוי לבעיה רפואית שמחייבת בית חולים הוא 0.5%. הגעתם לבית חולים, 25% יעשו לכם קיסרי, 50% ייתנו לכם את הפיטוצין וכו' וכו' וכל מה שנלווה. כל התערבות בתהליך הלידה הוא הפרעה ליושב במרומים ולאישה. הבריאות של האישה הוא בלתת ללידה להיות טבעית. אם יש תאומים כלואים חס וחלילה, בית חולים ניתוח קיסרי חובה. אוקיי. אז מה לגבי, אתה כותב ספר, שמעתי. אני כתבתי את ובחרתם בחיים, שאישה אחת שפגשתי אותה במטוס בדרך לקרטים, אמרה לי, הספר הזה שינה לי את כל צורת החשיבה. אני הייתי המום קצת, והייתי מאושר מאוד, ואני אומר שאם אישה אחת אומרת לי דבר כזה, בטיסה מישראל לקרטים, זה המתנה הכי טובה שאני יכול לקבל. כן. אבל תגיד, הבנתי שאתה כותב עוד ספר. אני יושב פה, רק שנייה, אני יושב פה וכותב ספר שעוד אין לי שם. הוא יצא ב-2026. כרגע אני כותב על סכרת מבוגרים ועל סכרת נעורים. 2 פרקים. יש לי כבר בסביבות 18 פרקים מוכנים. מי שירצה יתקשר למספר שלי 0537587035, יבקש ממני את הרשימה של הפרקים שמוכנים. יש פרקים של חיסונים, חיסונים שמזיקים וגורמים למוות בתינוקות עד גיל חצי שנה,
יש שם על אפילפסיה, יש שם על אסמה, יש שם על מחלות כמו FMF, מיאסניה גרביס וכו' וכו'. למה לא לחסן, לכלבת כלבים? כי זה רמאות אחת ענקית, שגורמת, יוצרת רווחים ענקיים בכל העולם המערבי. תסתכלו, תהנו. אני לשירותכם, מיכאל, המון תודה. מה, אתה תשלח כאילו לבן ואם אדם... שאלות, תקה אותי, תקה את המומחה. אז אם מישהו ישלח לך, מי שיתקשר אליך או ישלח לך הודעה, אתה תשלח לו את ה-PDF של הפרקים המוכנים? זה הרעיון? אני שולח לה קודם כל מי ששואלת מקבלת את כל הפרקים מוכנים, PDF ווואטסאפ, האישה שלי מעבירה אותם ל-PDF, אני לא יודע, אז בוא נגיד חלק מהם ישנו ב-PDF. אני לא בדיוק מבין מה זה הדבר הזה. כן, קובץ. עסק מחשבים. אוקיי, מה עוד אז אפשר לדבר איתך? על המצב? מה אתה לא בארץ? מה המצב עם השלילת רישיון שלך? מחזירים לך את הרישיון? לא מחזירים לך את הרישיון? קודם כל, את הרישיון הם יכולים לדחוף לעצמם, אתה יודע איפה. הרישיון הזה לא מעניין אותי. הרי ממילא, רק אפשר, אם הם יהרגו והם עשו ניסיון אחד, אבל לא הצליחו לחסל אותי, זה לא נורא. אז אני לא רוצה להיות בארץ, לא רוצה להיות קרוב אליהם. אני יושב פה בתנאים הכי טובים שיכולים להיות. אני פנוי רק לקריאה, כתיבה, אכילה וכל הצרכים המסוימים שמוטלים על גבר לעשות לאשתו. יפה מאוד. כל הכבוד. שלי. אבל פה אני יושב וכותב, תסתכל, אני מדבר איתך מתי שאתה רוצה. מתי שתרצה. אז מה אם אתה כותב פרק על סוכר, נגיד, אז מה, אתה קורא, אתה לומד, אתה קורא מחקרים, אתה איך? אני קורא לפני שאני יושב, תסתכל, אני קורא חודש, וכותב את המסקנות מאנשים הכי חכמים. אם הם היו יכולים, שוב פעם, אם בן אדם יפנה אליהם, או יפנה לגוגל, או יוטיוב, או כל מה שלא יהיה ויקרא, וישמע, אבל רוב האנשים לא מסוגלים להבין, כי זה באמת ברמה קצת רפואית. הנחיות הן נהדרות, את כל החכמים שהוכיחו איך מרפאים סוכרת, בכל שלב, לא בשלב שמורידים רגל עיוורים בדיאליזה, כי זה כבר מה שנקרא total loss, כל שמאי רכב יגיד לך זה, לא. אפשר לשפר, אפשר לעצור את ההידרדרות, אבל אי אפשר להחליף רגל, אי אפשר להחליף כליה שהלכה, כליות שהלכו בעצם. אלה דברים, ושוב פעם, אני לוקח את כל החוכמה שלהם, אני יושב חודש ורואה סרטים וסרטים וקורא, ואז אני כל פעם לוקח קטע ויוצר משהו כתוב, שכל בוגר כיתה ג' ד' ה' יכול לקרוא. אני לא כותב בשפה גבוהה, אני כותב בשפה עממית. אני פונה לעם. המטרה שלי היא להציל את העם מהרופאים. הרופאים הם האויב שלי. משרד הבריאות, גם משרד הביטחון, גם המשטרה, גם משרד התחבורה, גם כל המשרדים הם בעייתיים. אני תפילה, אבל זו כנראה תישאר תפילה, שאם אנחנו נבחר רק במפלגות שלא היו בכנסת עד עכשיו, אנחנו נציל את העם. כי הם יעשו לנו, אלה שיעשו את ה7 באוקטובר, הם שיעשו לנו את הבעיות עד אפשרות השמדה. רק דם חדש, של אנשים חדשים, שאוהבים את העם, אוהבים את הארץ, אוהבים את כל האנשים שגרים יחד איתנו, רק הם יכולים להציל אותנו. הייתי קשה, מיכאל? כן, כמעט סיימנו, אבל מעניין אותי באמת לגבי השביעי, אתה חושב שזה היה בגידה השביעי, מבפנים? חס וחלילה לחשוב שזה היה כישלון. זה היו אנשים שרצחו בשעה 11, 12, 1, 2, 3, 4, 5 ו6 וחצי הם פרסמו שהתחילו. היו אנשים שרצחו את החיילים, גם את התצפיתניות. אלה אנשים שיושבים היום בממשלה בראש,
בצבא בראש, לא החייל, לא הסמל, לא הסרן, לא הרב סרן, לא הסגן אלוף. אלה נקיים כמו מלאכים. היושבים מעליהם היו פושעים. היו פושעים שדינם במדינה נורמלית מוות. ברוסיה תולים אותם או עם כיתת יורים. עכשיו מה מדהים? שהם אלה שעדיין מנהלים את הסיפור, אז כל הסיפור עם מה שמספרים בטלוויזיה, יכול להיות שזה עדיין אותם אנשים משקרים ויוצרים את הכל מאחורי הקלעים. נכון, ולכן הם משמידים מסמכים, ולכן הם עושים את הצילומים. יודעים הרי, בחור בשם מתן גורדיש, כתב ימים אחרי האירוע, השואה הקטנה, או השואה הגדולה למי שמעורב בזה, כתב שהרציחות של הכניסה לבסיסים סודיים, עם מידע של המספרים, של החדרים, איך נכנסים לשם ואיך מחסלים, הכל היה ידוע. מי נתן את זה? השב"כ, הצבא. לחמאס, העבירו את זה לחמאס. הראשים. כן. תשמע, אנחנו בבעיה. אם אנחנו נעז להצביע למפלגות שהיו כולן, ימין, שמאל, מלבד לערבים, שהם היו בטח לא אשמים בבגידה הזאת, אנחנו נהיה במצב רע. תסתכלו עד כמה שהמודיעין שלנו, השב"כ, המוסד, הם מעולים. למצוא את הסגן של החבר'ה, ולאתר אותם בבירות, שכולה בנייני רבי קומות. הם פספסו? לא. הם לא פספסו כלום. הם נתנו, כמו שאמר קיסינג'ר, תנו ליהודים לדמם, ואז תוכלו לעקוב. אני לא מוכן לאבד אפילו ילד אחד במות הריסה. אני לא מוכן שאמא אחת בלידה בבית חולים לא תצא מהלידה. אני לא אתן לאף אישה להגיע להירעלת הריון, כי את רעלת ההיריון אפשר לפתור בקלות עם מגנזיום, כי זה מה שהיא מקבלת כשהיא באה לבית חולים, היא מקבלת מגנזיום לווריד. אני רוצה שכל אישה בהיריון, מלבד ויטמין D ועוד כמה דברים ושמן דגים או שמן פשטן, תקבל גם מגנזיום. לא חשוב איזה מגנזיום, לא אוקסיד, גליצינט, או טאורט, או טריאונט, או ציטרט, 2 כדורים בבוקר, 2 כדורים בערב, ויהיה לנו 0 רעלת הריון בין כל היולדות, כל השנה וכל השנים, שנה טובה. זה כל כך פשוט. אנחנו צריכים להעיף את הרופאים. כמו שאמרתי, הם בתחת של עם ישראל וכל דיירי הארץ. אז כל משפט שלך הוא בעצם משפט סיום, אז אולי בכל זאת את משפט הסיום של הסיום של הסיום של הסיום, האם יש לך איזשהו מסר שאתה רוצה להעביר? עוד פעם, להגיד משפט סיום, חבר'ה, תאמינו ביושב במרומים, לא מבחינת תפילה, צום וכו' וכו'. הוא עשה עבודה נפלאה. תנו לו לנהל, תקשיבו לגוף. יש פריחה לילד, משהו רע נכנס לגוף שלו, והגוף החכם שלו עשה את הפריחה. יש בעיה יותר רצינית, הגוף מודיע שיש חס וחלילה סרטן שד, ותמיד במקום אחד, או בימין או בשמאל. אני לא מדבר על קורונה. קורונה גרמה לעיוות בהתנהגות הגוף. אבל מי שיש לו סרטן שד לא יהיה לו בקיבה, מי שיש לו בקיבה לא יהיה לו לויקמיה, מי שיש לו לויקמיה לא יהיה לו במעי. הגוף שלנו החליט למקם את החירייה במקום אחד. זאת ההוכחה המוחלטת שהגוף שלנו חכם, והרופא, כמו שאמרתי, אידיוט. לא באשמתו, באשמת אנשים חכמים, יצרני התרופות שידעו לרמות אותו. והוא רומה. רומה? אם כן, אריה אבני היקר, היה תענוג גדול לשוחח איתך, ועל כך אני רוצה לומר לך, תודה רבה. תודה גם לך ולכל המאזינים. לכו בעצמכם.